אז היום אנחנו נמשיך לשחק, ואני חושב שעכשיו הצ'אט יותר טוב. ייי! רגע, למה זה לא כותב את זה? כן, בואו נלחץ כאן. אני זוכר את זה כבר. אתם יודעים שאני זוכר? הנה, זכרתי. אחלה עיניים. אוקיי, הנה האנשים, ייי. אוקיי. בואו נשאל מישהו אם הוא רוצה להיות חבר שלנו. Who want to be my friend? מישהו רוצה להיות חבר שלי? אני רוצה חברים, אין לי חברים. אפשר חברים? אוף. אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. מיקרופון שלי. שנייה. אוקיי. הנה, עכשיו אתם שומעים אותי יותר טוב. ייי. 1 מתוך 5. וואו! מגניב. ייי, פתחנו. ייי, ניצחנו. Return to Bloom, כן. Who want to be my friend? נו, מה אתה חופר עכשיו? מה עושים? מהמרים! תשתוק. ייי. ספין טו ווין, עשיתי משהו. וואו! זכיתי ב-125 שקל! say to spin. נראה לכם? אין לי בכלל גולד, או מה שזה לא יהיה. next spin. תוך כל שעה יש עוד ספין. spin to win. אוקיי, בואו נראה לו את זה. אוקיי. אל תיעלם. נו. מה זה? מה זה? level 20. זה באזה. מה זה? כן, לאן נעלמנו? מה? שלום. מה? זה משימה שכולם עושים? ומי עושה יותר? ייי, ניצחתי! שכחתי, כולם מנצחים. ככה זה משחקים. Hello everybody. I am
new here. Someone can help me with this world. לול. אוקיי. אני מחבק שיח. כיף לי. כי לא בא לי, לא אכפת לי. מה זה? מגניב. בוא נלך לים. בא לי ללכת לים. אז המקום הכי קרוב לים זה נראה לי הוא. visit. יאי. הנה יש פה אנשים. מה נשמע? level 10. אוקיי. לא מעניין אותי. איפה אני עכשיו? הנה גם. בוא נדוג. בא לי לדוג. אפשר לדוג? יש לי דג. יש לי חוד דייג. יש לי חכה. דגת אותי אחי. אצטרך להגיד לך את זה. מה אני צריך לעשות? מה? את זה בטוח כאן. זה בטוח כאן. זה בטוח כאן. למה? קודם כנראה צריך להתחיל מהצדדים. יש לי זמן? אין לי זמן. אוקיי, מצוין. יופי. עכשיו, מה שאנחנו צריכים, הנה, את זה. הנה. את זה כאן. את זה כאן. אין אני גאון. את זה כאן. לא? הנה כאן. זה פה. זה פה. זה פה. זה פה. זה פה. זה פה. וזה פה. ייי. אוקיי. גוד ג'וב. עכשיו מה עשיתי? one of one. אוקיי. מה? אוקיי. יופי. וואי, זה כזה קל. זה לא נפל לגמרי, אתם רואים? זה לא. כן, ריקוד. תמשיך לרקוד. אוקיי. אז אני כאן. מה נשמע? אז יש לי דברים. אני יכול לשים אותם. אבל זה הבית שלי. זה הבית שלי. אני לא בטוח. אני מקווה שזה הבית שלי ואני לא פורץ למישהו לבית. אוקיי, אני חושב שזה הבית שלי. אם אני אשים פה דברים אז זה הבית שלי. אוקיי,
drop that yard item in your home. למה? זה לחצר. אוקיי, אז כן, זה הבית שלי. פיקסום. help כאן. אוקיי. הנה. איפה אני? מה? press to begin. וואו. בא לי לאכול עכשיו. פלפל. נו. press to begin. עכשיו זה ידעתי, כאילו זה חייב להיות הכל. אוקיי. אוקיי, לא הצלחתי. טוב, אוקיי. טין, טן, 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 טן. Good job. ייי, ניצחתי. אוקיי, אני חושב שהמשחק הזה לא מעניין בכלל. אני מציע לכם להוריד אותו רק בשביל המולטיפלייר. כל הקטע של המשימות וזה, זה כלום, זה לא שווה כלום. המולטיפלייר פה זה אומר הכל בצ'אט. הקטע שאתם יכולים לעשות דברים בצ'אט זה מצוין. נגיד בלה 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 בל אוקיי. עדה את זה נראה לי אפשר, כן, קיללתי. לא עוד כללה. עוד כללה. אז יש פה הרבה כללות ואני לא מבין למה הן. עוד כללה. אז looks like you're having fun. That's what I like to see. היא רואה שאני נהנה ואומרת שזה מה שהיא אוהבת לראות, מה שנהנים. אז אוקיי, המשחק יפה, נחמד, אבל לא מתאים לי. זאת הדעה שלי. להתראות אנשים, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. רגע, נעשה משהו מגניב. אני רוצה לראות את הפנים שלי. לא, הנה. אוקיי. אז יאללה ביי.